קשה בעזה, הפצצה ישראלית בבית חולים, על הבית חולים אל מועמדני ברצועת עזה. על פי הדיווחים הראשונים יש בין 200-300 הרוגים פלסטינים, תמונות קשות שכבר יוצאות עכשיו משם, מדברים על עוד מאות שנמצאים תחת הריסות. אגב, לאו דווקא חולים, מדובר באנשים שנמלטו מבתיהם לבית החולים, בתקווה שזה יהיה מחסה בטוח מבחינתם.